בחזרה, ומסביב למוצב היה מלא גביעות של הסורים. ואי אפשר להוציא אותם במלחמה, וגם יש מוקשים שם, הם פשוט רצו לעלות למוצב, ועלו על מוקשים ומתו. ומה כל הילה בא לשם? תנים, לאכול מהם. ואני שומר עוד פעם לבד. ולמה שאני לא ירדם? עייפות, אין מספיק חיילים. כל השטחים, כל התעלה וכל, אתה יודע מה זה? סיני, שטחי סיני, זה פי 100 יותר ממדינת ישראל. כמה חיילים צריך לשים שם? אמרת על החרמון. לא, לא. זה לא מה אתה יודע. לא תפש לך אידיוט. בתקופה הזאת לא היו מספיק חיילים. כן. הוא אומר, היו בסיני, היו בחרמון. היינו, זה לא בחרמון, אני מדבר עכשיו על החרמון. הוא קפץ בחלום. מוצר בעד 14. היה קם, היה קם. איזה, מי כבש את החרמון? על הצרכנים או על... דורני, אני חמישים עד נהל. 114, באים תנים בלילה, לאוכלים, לאכול את הגביעות. ואני נרדמתי, והם חשבו שאני גם גביע. והם עולים לקראתי, ועוד פעם סבתא שלי באה, אלעדר פום! ובאותו רגע היא באה גם לאמא שלי וגם לאבא שלי. התעוררתי, יריתי, היה טעם, סך הכל. אבל הטראומה שלי לא בגלל זה. בסדר, עברתי את זה. במלחמת שלום הגליל, אנחנו נפגשנו, נכון? עוד פעם נרדמת. שלום הגליל, נפגשנו באחד ההרים, אנחנו הלכנו לפנים ואתם התחלתם לצאת. אתה לא זוכר? נפגשת איתי, נפגשת איתי, אליעזר. לא, זה הגיל, זה הגיל. נפגשנו אני והוא, לא זוכר. אליעזר. לא, לא, נפגשנו, נפגשנו. אליעזר, נפגשנו ביחד. זה גם נפגשתי איתו. נכון. בדיוק היינו עולים לאיזה מוצב, התחילו להפגיז אותנו, איפה להתחבות, איפה להתחבות. הלכנו למוצב שלא התחבאנו שם, בלי אני רואה אותו. נרדמת. נרדמתי. נרדמת. היית בחיל ההרדמה בטח. במלחמת שלום הגליל, נכנסנו לעיירת תדמור. אתה זוכר? תדמור זה בית ספר. דמור, דמור. דמור, דמור. דמור, זה קרוב לצור. לצור שם, לצור שם. בקיצור, התפקיד שלנו היה להיכנס לדמור ולטהר בית בית. נכנסת לנו לבעיה? מגן אבטם. מגן אבטם. שעונים. אני נכנס, עזוב. אני נכנס לתוך הכפר, נכנס לאיזה בית, בית גדול, יפה, ואני נכנס עד השינה, מסתכל על התמונות, נכנס לפה, נכנס לפה, הכל חם, והחבר'ה עזבו אותי, הלכו. נשיכו הלאה, אני לא יודעת מאיפה לצאת. לחפש, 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 עד שמצאתי אותם. אבל זה יפה, אלוהים. לא נרדה. עוד פעם. אלה הלורכים. עכשיו פתאום אני רואה מחוץ לכפר, אלה זה כפר ערבי בלילה, באחד בלילה, רואה חמור. אמרתי מה, אני אלך, הולכים כבר איזה 20 קילומטר ברגל, נכנסים עם כל הציוד. לקחתי את החמור, עליתי עליו. עכשיו, הם הולכים ואני הולך עם החמור. הם הולכים ואני הולך עם החמור. הגענו לכניסה של הכפר, יש כמו גדר מאבנים. עכשיו הם עלו על אבנים והמשיכו ישר. אני לא יכול עם החמור. מה עשיתי? התחלתי ללכת, צמוד לזה, לחפש איך להיכנס לכפר. עד שנכנסתי לכפר, נעלים פה לי עוד פעם. קיצור. תשמע, אתה מתקשרת אליהם. לעזר. הוא לא יכול להעיר את סבתא שלו עוד פעמיים. אני כבר חבר ספר משל. ויש לי הכל רשום. רשום בכתובים. טוב, חבר'ה, הוא הזכיר... אורי, הוא הזכיר לי על החמור. שומע על עזר? היה אחד, היה לו, הוא היה בתל אביב. היה לו חמור, מישהו בתל אביב. לא יודע איך יותר מהחמור שלו. הייתי באיזה חור, בסוף העולם, בסיני. חור! לא תאמין, אם תראה איזה מישהו, רק שקצת אתה חושב שאתה מכיר אותו, תשמח. והייתי שם 40 יום. איזה חור, בסיני שם. פתאום יום אחד, בא המסעית.
ונכנסו גם כן להתחבות איתנו שם. זה היה פעם שדה תעופה ונהרס. יש שם איזה בניין, אנחנו מחבים. מי אני רואה? דניאל, הבן של הסטנה, פתאום בא. איזה חיבוקים. כן, אתה יודע, המקומות זה לא שחקים. לראות את מרדכי פתאום. אין לי מידע, לכל בתוך המלחמות, בתוך הבלגן. אני הייתי בשערת, כמו בשידור, כן, אני אומר. שערת? שערת? היה שם הספר פרלי. היית בשערת? שערת, היה כלום בשערת. שערת, היה כלום בשערת. זה מה, זה מה.